אתגר הבסטיות. מי יותר גדולה? מי יותר מסודרת? מי מכורה יותר לטיק-טוק? מי יותר גבוהה? מי משקיעה יותר בלימודים? אופן גנגנאם סטייל. מי יותר מפונקת? מי יותר מקובלת? מי יותר מצחיקה? מי הכי יפה? למי היו הכי הרבה מערכות יחסים? מי הכי חכמה? מי מתלבשת יותר יפה? מי מבזבזת יותר כסף? מי הכי חופרת? מי עונה הכי מהר לוואטסאפ? למי יש חיוך יותר יפה? מי מאחרת הכי הרבה? מי נמשכה לבן הזוג של אחת החברות? מי מכן בגדה בחברה שלה? ועל איזו מהשאלות לא עניתן בכנות? מי הכי מגנה על חברות שלה? מי תתנשק עם שוטר כדי לא ללכת לכלא? מי תברח ממסיבה בשקט? מי מסוגלת להרוג בגלל הקרואה שלה? עם מי אסור להיכנס לוויכוח? מי הכי חולת סדר וניקיון? מי הכי אוהבת חיות? מי תמיד יוצאת עם בנים שפוגעים בה? למי הכי מתאים להיכנס לאח הגדול? מי הכי רעה בריבים? מי הכי שונאת לריב? על מי אי אפשר לסמוך שתוביל לתחבורה בעיר לא מוכרת? למי מתאים להיות דוגמנית של הדיקה? למי יש יותר סיכוי לברוח מהבית? מי עוד רגע נושרת מבית ספר? מי תהיה ראש ממשלה?